בתחילת השבוע התאחדו ארגוני השלום לערב של שיחות משותפות ברחבי הארץ לתמיכה וקידום יזמות שלום. מקריית שמונה עד שדרות ובאר שבע, דרך תל אביב ואום אל קוטוף, שפרעם ורמלה. פעילי השלום לא מבטרים ושוב פותחים שולחנות ושוב פותחים את הפה לדבר שלום פנים אל פנים, למרות החום, הלחות והתסכול. אנחנו ארגוני השלום איחדנו מאמצים ושיתפנו פעולה כדי להפגין תמיכה ביוזמת שלום ולקרוא לשני הצדדים, ישראל ופלסטין, לחדש את המסע ומתן ולחתור בכנות מלאה ליישוב הסכסוך בהסכם שלום. עוד חוליה בדרך לעורר את הציבור, לחשוב על ההזדמנות הגדולה שיש לנו עדיין, ועל האומץ המנהיגותי שצריך לפתח, ועל הצורך בו שתת יד לעולם הערבי. גם ברמלה, עיר מעורבת, התקיימו שולחנות עגולים, שם בלטה מאוד היעדרותם של תושבי רמלה הפלסטינים. אנחנו צריכים להיות ריאליים, ובשביל להיות ריאליים צריכים להביא את האנשים. איך נביא את האנשים? מאמונה זה לא יקרה. שאנשים יצאו לרחובות לא בגלל פחד, אלא בגלל תקווה. ערבי ישראל צריכים להיות מעורבים יותר, אבל הם עסוקים בהישרדות. ושאתה בא להוציא אותם לפעילות של שלום ודו-קיום, הם מתייחסים אליי ב... תן לי למצוא לעבודה להרוויח עוד 200 שקל בחיית דינה. אני כן רוצה להיות חלק מהדבר הזה, אבל אני מרגישה שאני לא משפיעה, לא לוקחים אותי בחשבון, הם לא, לא באמת, אני זאת שתעשה את הגלים. לי, כפלסטינית פה, גם לבוא לפה לא היה קל. בעצם מי שצריך לעשות את העבודה הזאת זה היהודים. אני מגויסת לשלום, אני אשת שלום. האם מי שלא היה שם השבוע ולא צופה בנו עכשיו, ידע שהתקיים אירוע? שיש פעילות משמעותית שלא זוכה לסיקור ולכן לא משפיעה? אני בתור צורכת תקשורת, אני יכולה להגיד שאני לא, שהסדר יום הפוליטי שהחליט להעלים את השלום, הוא הסדר יום ששולט גם בתקשורת. ואין, בתקשורת הסכסוך לא קיים, הפלסטינים לא קיימים. מלכתחילה, התקשורת מביאה צד אחד בלבד של הסכסוך, הצד הסובל זה תמיד הישראלים, וכשזה קורה כל יום, זה יוצר דבר אחד ברור, הם לא רוצים שלום, אנחנו הקורבנות, ועכשיו אנחנו יכולים בשקט ללכת לשתות הבירה ולהיאבק על מחיר הקוטג'. ההשפעה על לפחות חלקים נרחבים מהתקשורת היא השפעה פוליטית שבאה מממשלה ששולטת באמצעי התקשורת בצורה כזאת או אחרת על ידי תקציבים, והממשלה יש לה מדיניות מסוימת והיא רוצה שהתקשורת ידווח על מה שמשרת את המדיניות ולא על דברים אחרים שממש לא משרתים. גם אירוע זה לא הגיע לתודעה של הציבור הרחב בישראל בשל היעדר חשיפה תקשורתית. נראה כי שולחן דיונים אחד לא מספיק כדי לגרום לתקשורת לסקר דילמות של שלום המגיעות מהחברה האזרחית.